גבירותיי ורבותיי, מהפך! מי הלקוחות הכי טובים לבנקים? במקום הראשון, עובדי מדינה. בימים של חוסר ודאות, האנשים היחידים שיודעים שהמשכורת שלהם תגיע בזמן, זה עובדי מדינה, והבנקים נותנים להם תנאים מטורפים. במקום השני, אברכים. למה? כי זה לקוחות שבדרך כלל לא נכנסים להרפתקאות עסקיות, שומרים על התנהלות סולידית, לא מגיעים לחריגות, חיים בצמצום, ולוקחים הרבה משכנתאות, כי הם אוהבים דירות. במקום השלישי, ההייטקיסטים. בשנה שעברה ההייטקיסטים היו במקום הראשון, כי הם אנשים שמרוויחים הרבה כסף. השנה הם הודחו למקום השלישי, כי יש המון הייטקיסטים שפוטרו, והם רגילים לרמת חיים גבוהה, והם מתחילים להסתבך. אני מתפלל שהמיתון שמתקרב עלינו לא יפגע יותר מדי בהייטקיסטים, והם יחזרו להיות במקום הראשון כמו שהם היו שנה שעברה. מי לדעתכם הלקוחות שהבנקים הכי אוהבים?